חבר'ה, היום אני אראה לכם בשיר של שקד קומימי, יום בלי עבודה. יש בן אדם אחד בקליפ שעשה פדיחה קטנה, לא כזאת פדיחה, אבל אני אראה לכם את זה. פדיחה לא כזאת. עכשיו אני אראה לכם. כמו שראיתם עכשיו, בן אדם כמעט נפל מעץ. מה, הוא עיוור? מה, הוא לא רואה שיש עץ? כאילו, הוא נתקע עם הרגל במשהו, עוד שנייה נפל על הרצפה. זה היה כל כך מפדח. טוב, אני הייתי ליאון. תעשו סובסקרייב ולייק. אם לא, אז לא. ביי!